פעם אחד אמר לי, מה הבעיה שאשתי תבוא איתי לחופשה עם ביקיני? מה הבעיה? אמרתי לו, אתה מוכן שיעברו מיליון חולי מין סוטים שהולכים בחופים שם במיאמי, אני יודע איפה שאתה הולך, קנקון, שמנקון, כל המקומות, כל אחד חוזה וויני וטוני ואמיגו, כולם יסתכלו ויזילו ריר על אשתך, אמא לילדים? אני אם הייתי יודע שעכשיו בן אדם עובר מסתכל עם אשתי ככה, באותו רגע הייתי מקבל התקף לב בטוח, לא עוד דקה אחרי. או שהייתי הורג אותו, או שאני הייתי מת, אחד מהשניים. אבל שנינו כבר לא היינו נשארים פה. שהסוטה הזה עבר והסתכל עליו, איך אני יכול לחיות עם זה? איך אפשר לחיות עם זה? איזה אחד בא אליי פעם, אומר לי, חלמתי שאשתי בגדה בי, שבוע ימים הוא לא אכל. באמת, זה לא בדיחה. אומר לי, אני לא יכול לאכול, רק מהמחשבה. חלום! ואשתו צדיקה וכוסה וכף רגל ועד ראש. לא אחד שיש סיכוי. ואומר לי, יור, רק מהמחשבה, אתה יודע, זה גמר אותי, הוא לא יכל ללכת לעבוד, לא יכל להתרק, כמה פעמים טלפן, מה אתה חושב שצריך לעשות? רק מהמחשבה. וזה אשתו שוכבת חוף הים שם תל אביב, עוברים כל הסוטים, כל הנערים, מסתכלים עליה. אומר לי, לא, לא מפריע לי, זה כולם ככה. אז אמרתי לו, תגיד, אם עכשיו היה לך יום הנישואים, ואשתך עשתה לך מסיבה, שמעו איזה יופי. אמרתי לו, עכשיו נגיד יום הנישואים, אתם נישואים 5 שנים, כן? ופתאום שהבית מלא ב-300 אורחים, היא יוצאת מהחדר שינה, סופרייז, באה לך עם מגש ככה של יין וזה, עם ביקיני, בסלון, ליד כל האורחים, 21:00, באה ככה עם בגד ים חשוף, בסלון. מה אתה עושה לה? אומר, אני יורד באבי אביה. גומר אותה. אמרתי לו, תעיף אותה מהחלון או לא? אומר לי, זה עוד טוב, כן? אמרתי לו, טיפש כמותך. ישמעו אוזניך מה פיך עם תפנטיל מדבר. לא אמרתי לו את זה, אז זה מה שרציתי להגיד לו. אמרתי לו, איך, מה ההבדל? שאם מעבר לכביש וחוף הים רואים אותה מיליון סוטים ביום, לא הפריע לך כלום. עכשיו היא יצאה לפני 100 איש בבית, אתה רוצה לזרוק אותה מהחלון, לחתוך אותה לחתיכות, אתה לא רואה שאתה חי בשקר, אתה לא רואה שכולך הולך אחרי המוסכמות הרקובות של החברה החולה, אתה לא רוצה להתעורר? הרי הרמח"ל כבר דיבר על אנשים כאלה. יש שני סוגי אנשים, זה חי בחושך, וזה חי בחושך. אז למה הרמח"ל מונה את זה כשני סוגי אנשים? אחד גילה שהוא בחושך, זה ההבדל. אחד היום גילה, שניים חולים במחלה לא עלינו. שניהם אותו מצב, שניהם זה מתפשט להם בתוך הגוף. באו לרופא, אחד נבדק, הרופא אמר לו. השני, הרופא עוד לא אמר לו. שניהם נוסעים לטייל עכשיו לטיול בגולף. עוד מעט מסיימים, אל תדאג. מתורה לא מפסידים, אל תדאג. זה רווח נקי. בקיצור, שניהם עכשיו בדרך שחק גולף. זה שעוד לא יודע שהוא חולה, סיגר בפה, מוסיקה, מבסוט, כן, שורק לבחורות ברחוב, מגיע למגרש גולף, נתן מכה, איזה עושר. והשני, כל הדרך מבואס, ככה יושב מאוחזב וזה. אמר לו, מה קרה לך היום פרצוף 9 באב? הוא לא מבין, הם שניהם באותו מצב, אף אחד לא יודע על השני, כן? אומר לי, הייתי אצל הרופא היום, אני צריך עכשיו לעבור הקרנות, ניתוחים, בעיות, נשירת שיער, מאוד מאוד מדכא המצב שלי. עכשיו השני, בדיוק באותו מצב. מי מביניהם יותר מסכן כרגע? עכשיו, מסתכלים על שניהם, זה מחייך, מעשן סיגר, נוסע בקונברדבול שלו, מבסוט עד השמיים, והשני חצי בוכה, מדוכא, מיואש, אין לו אנרגיה לתת מכה אחת בכדור. מי מביניהם כרגע על הנייר יותר מסכן? לא, אותו רגע המחשבה שלהם, זה שכבר גילו לו. כרגע, מי יותר מסכן? זה שאמרו לו, אתה חולה. אז הוא מיואש מהחיים. עכשיו הוא צריך לעבור את כל זה. והוא מבסוט, כולם מקנים בו, תראה איזה מבסוט מאושר. מי באמת יותר אומלל? זה שעוד לא גילה. זה המצב של 80% מאחינו ואחיותינו כיום. אין להם בכלל מושג בשביל מה הם חיים. מסכנים, נולדו באיזה מקום, לא לימדו אותם לעולם תורה. עד שכבר דיברו איתם קצת תורה, זה איזה מורה לתנ"ך עם חצאית מיני, כן, ועוד הם אדום ככה מפה עד תל אביב, והיא עומדת ומספרת על סיפורי המקרא, כאילו שזה איזה אבא גורי או שייקספיר. כן, אתה יודע, לבחינת בגרות. ואז הפוך, זה הרבה יותר נזק מלא ללמד בכלל תורה. למשל פה באמריקה לא מדבלים, לא מערבבים דת בתוך הבתי ספר. אין לימודי דת, לא יהדות, לא נצרות, לא אסלאם, לא כלום. אסור, נגד החוק.
פי מיליון עדיף על שילמדו תורה בצורה שהחילונים מלמדים. הרי הם לוקחים מהתורה את כל העוקץ, מלמדים את זה כאילו דמי דין, קופיקו, צ'יפופו, חסמבה, צויין, זה לא מחייב. הבנתם מה קורה פה? איזה נזק. אתה גודל, עכשיו למדת שבאת מהקוף, אחרי שעה למדת שאבא שלך זה אדם. בראשית ברא אלוקים את האדם אפר מן האדמה. מה, איך אתה מסתדר עם הסתירה הזאת? אני זוכר את עצמי בתור ילד, איך זה לא הפריע לי? הרגע המורה לטבע אמר, נולדנו, היה קוף, ולאט לאט הוא הזדקף, וככה, והזנב התקצר, וירדו השערות, כולם מסתכלים, מסרינים הילדים, בא אחרי שעה מורה שרית לתנך, עומדת, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, מה הולך פה? ואף אחד לא שואל, איך זה יכול להיות באותו בית ספר, מלמדים את השטויות האלה, או שזה שטויות, או שזה שטויות, או שזה אמת, או שזה אמת, מה הולך פה?